ספר קודש הילולים ויוסף חן. זה שני חיבורים מסבא ונכד. הסבא רבי שאול נחמיאס, הנכד רבי יוסף נחמיאס. רבי שאול נחמיאס, שניהם חיבורים על בעיקר הקודש הילולים זה על התורה, בעיקר ביאורים על רש"י ועל הראם, קצת חידושים על הש"ס, זה מהסבא. והנכד רבי יוסף נחמיאס, גם חידושים על התורה, קצת דרשות, קצת חידושים על הש"ס, קצת בהלכה. ספר מאוד מלא וגם פיוטים שהוא חיבר. יש לו פיוטים לכבוד רבי אמנון דיוואן, עוד רבנים וצדיקים. ספר מאוד מעניין. עכשיו, הספר הזה, זה בעצם שני הספרים כבר נתפסו. רק שהדפוס הקודם היה, אי אפשר להשתמש בו בכלל כמעט. היה ממש דפוס מאוד קשה, וגם היום נתפס בצורה קצת מגובלת. אז אני זכיתי ברוך השם שעבדנו עליו, סידרנו אותו. הקודש הילולים ממש חדש, שמנו קצת הערות אפילו. הכל ביורים על השס, וגם היוסף חן, שהוא היה הרב של סבא, זכר צדיק לברכה. אז הדפסנו אותו מסודר, לפי הפרשיות, חידושים נפלאים, מתוקים מדבש ונופת צופים. הרבי שאול נחמיאס, הוא היה מקורו מוועזזת. הם היו משפחת נחמיאס שהיו במוועזזת, והוא הגיע למרקש. בסוף ימיו היה חי במרקש, כנראה הוא נפטר במרקש. היום לא ידוע איפה הוא מקום מנוחתו, אבל כאן, לפי מה שכתוב בספרים, הוא נפטר במרקש. והוא חיבר הרבה ספרים. זה אחד הספרים קודש הילולים. הבן שלו רבי שלמה הדפיס הרבה מהספרים שלו, ועכשיו בזמן האחרון רבי משה אמר שמשמרו הדפיס את הספר שלו ביומר שאול על התורה גם, ויש עוד כמה כתבי יד שלו שעומדים לצאת בעזרת השם, וזה רבי שאול נחמיאס. הנכד רבי יוסף, כבר דיברנו עליו, הוא היה ראש ישיבה במרקש. היה ראש ישיבה, יש לנו גם חתומות שלו, והוא הדפיס בעצמו את הספר שלו בחייו, הדפיס איתו גם כן ספר של בן דוד צבח, מורה צדק, ספר חשוב מאוד, יש שם את כל השטרות לפי הנוסח של מרקש, כל הראשי תיבות של השטרות, שם חידושים על חושב משפט מרבני מרקש, חידושים מרבי דוד צבח. חלק ראשון של מתוך החיבור הגדול. כן, זה שני חלק, הוא הדפיס אותם בשתי כריכות, כאילו כמו שני ספרים. יש עוד כתבי יד של החיבור הזה. כן. הספר של חידושים של טעמי הלכות של חושב משפט. יש ממנו עוד מצאתי עוד שלוש כתבי יד מהספר הזה, עוד הרבה חלקים שהוא לא נתפסו. אנחנו עובדים עליו בעזרת השם. זה הספר קודש הילולים ויוסף חן. אז חשוב לדעת שבמרוקו היה תופעה מעניינת, או שיש ראש ישיבה אחד, היו אשר היה כמה ישיבות בו זמנית במרקש, אבל עוד דבר מעניין, והיה ראשי ישיבות, שהיה שתי ראשי ישיבות שהיו אחראים על התלמידים. אז רבי יעקב דן, ואיתו החבר של התלמוד שהם ביחד היו מלמדים, זה הרבי יוסף נחמיאס. בזמן רבי יוסף נחמיאס שמו, ידוע שיש מיעוט גם במרקש של הנצרות, ידוע רוב מרוקו זה אסלאם, אז אותם הכנסייה לקחו את הברית החדשה, הפזרו בכל המלך היהודי. רבי יוסף נחמיאס שמע כדי דבר, אמר לתלמידי ישיבה, עת לעשות השם, הפרו תורתך, לסגור את הספרים, כל הספרים להביא כאן הרימה אחת בחצר של הישיבה, ואמר להביא שמן זית, שמו שם על הספרים, ורבי יוסף שרף. הגיע הקצין של המשטרה, שהוא היה יהודי, אמר לו רבי יוסף, ידוע שרבי יוסף ידע גם להתבדח, לפתוח את הלב של התלמידים ועד להכניס את התורה, וגם פעם אחת אחד מהתלמידים אמר לו, יש לי קושייה, יוסף חן, אבל זה לא בשביל התלמידים, מי שלומד בישיבה, זה מה אתה מקשה לקושיות, זה בשביל הדרשות. ככה היה לו ענווה גם על ספרו, ולקח את הדבר ושרף את כל הספרים של הברית החדשה. אמר לו אותו קצין במשטרה, מה אתה רוצה לעשות עכשיו? שמריבה בין המיעוט הנוצרי עם היהודים, לעשות אווירה של מתח? אמר לו, ככה כתוב בתורה. אמר לו, כתוב בתורה? אמר לו, כן, תביא לי מקום ואני נסגור את העניין. אמר, כתוב, בת כהן כי תחל לזנות את אביה היא מחללת. בת כהן זה הנצרות שזה יצא מהיהדות, שהם מסרסים הרבה דברים שזה דומה לתורה, למה? כי זה חיכוי של התורה, זאת התורה היא קדומה לפני כל ה... ואז אמר, את אביה היא מחללת, הם מחללים את היהדות בכל מיני רעיונות שדומים לתורה, מה הדין שלה? בעת תשרף. לכן שרפתי את כל הברית החדשה. אמר לו הקצין, על זה אין לי מה לענות. גם הקצינים שם במשטרה היו תלמידי חכמים, וככה רבי יוסף בעצם דאג להרבה תלמידים, והרבה העמיד הרבה תלמידים כפשוטו. זכותו יגן עלינו ונאמר אמן.